שלום לכם, וברוכים הבאים לפרק האחרון שלי בפודקאסט, זה הזמן להתעורר. היום נעשה פרק קצת שונה. בכל הפרקים עד עכשיו לקחתי שיר אחד והסברתי עליו מכל מיני כיוונים. אבל היום אני אתעסק בנושא שהוא קצת שונה, אבל דומה. הפרק היום מתעסק בשאלה, למה יש פחות מחאה וביקורת במוזיקה המזרחית? חשבו על זה רגע. המוזיקה המזרחית זה בעיקר שמחה וחפלות. אבל האם יש סיבה לכך שבעיקר שירי המחאה הגדולים בישראל הם לא קשורים לזמר המזרחי? הכנתי לכם פרק מעניין מאוד, יחד עם ראיון עם זמר מזרחי צעיר בתחילת דרכו, שיעזור להעמיק בשאלה על המוזיקה המזרחית. אז תכינו את עצמכם, שווה לכם להישאר. פתיח ומתחילים. זה הזמן להתעורר. אני מעט תדגי, ואני מזמינה אתכם לחקור איתי ביחד את שירי המחאה הגדולים בישראל. בכל פרק נחקור על שיר אחד, ואציג בפניכם את הכוח של המוזיקה לשנות, דרך ביקורתיות ובלי פחד, כי אנחנו בטח לא פריירים. אי פעם חשבתם על סיבות למה בקושי יש מחאה במוזיקה המזרחית? בטח חשבתם על ההקשר של מוזיקה מזרחית עם אירועים שמחים, וזה באמת נכון, אבל יש כל כך הרבה מעבר. אז הסיבה הראשונה היא באמת, כמו שאמרתי, ההקשר לאירועים שמחים וחגיגות. תעשיית המוזיקה הים תיכונית מכוונת בראש ובראשונה לחתונות, הופעות ואירועים שמחים. אז המטרה הראשונה היא שהקהל יתחבר לשיר קליל ומקפיץ, בלי משמעות קשה ונוקבת. אני יכולה להגיד לכם, מנקודת המבט שלי, אני עובדת באולם אירועים, וכמעט כל השירים שמשמיעים שם הם מזרחית. ובצדק, גם אני בחתונה של עצמי לא הייתי רוצה שירים עם ביקורת נוקבת על הממשלה או החברה. עוד סיבה מעניינת נקראת פרדוקס הדור השני והשלישי, שאומרת שהזמרים של היום כבר פחות חווים סבל וקיפוח. מרגלית צנני, זמרת מזרחית שהייתה גם מדברת על מחאות וקיפוח הדתי בשירים שלה, מספרת שהדור של היום כבר לא סובלים כמו פעם. הם יותר זוועים, מפונקים. הם רוצים לשיר שירים שמדברים על העולם היפה. וכשמדברים על פוליטיקה, שירי מחאה בעיקר ידועים כביקורת על הממשלה. כשהציבור המזרחי בעיקר מצביע למפלגות ימין, אז הוא לא מעוניין לשמוע שירים שמבקרים את השלטון שאותו הוא בחר. אם נלך קצת אחורה, לשנות ה-50 וה-60, נראה שברדיו היו מסננים שירי מזרחית. לא היו משמיעים אותם. האמת שזה ידוע, וככה נוצרו זמרי הקסטות. אז גם אם היו שירי מחאה מזרחיים, לא היו משמיעים אותם, והם היו נעלמים עד שדי הפסיקו לייצר אותם. אבל בנימה אופטימית זו, אפשר להגיד שהמחאה המזרחית לא באמת נעלמה. היא עברה דירה. כיום היא נחשבת כרוק מזרחי או פופ מזרחי, זמרים כמו דודו טסה, טיפקס או כנסיית השכל, שמדברים על קיפוח הדתי וגם ביקורת על הממשלה בשירים שלהם, ושומעים את הסגנון היותר מעודן של מזרחית, פשוט בצורה פחות כבדה. בכנות, כשחשבתי להכין פרק כזה, באתי בגישה מאוד ביקורתית כלפי המוזיקה הים תיכונית. אפילו חשבתי שיהיו פה האשמות קשות ונוקבות כלפי הז'אנר, למרות שאני בעצמי מאזינה לו. אבל אפשר להבין שזה לא בהכרח קשור לעדות המזרח שבחרו לא ליצור שירי מחאה, אלא המחאה הפכה לסגנון שלא קשור אליהם אפילו. גם כשהם ניסו, דחקו אותם לפינה. הם אפילו אומרים בעצמם שהמחאה האמיתית שלהם זה השמחה שלהם. נמצא איתי באולפן ליאם רמים, זמר מזרחי צעיר בתחילת דרכו, כדי לספר לנו קצת על הז'אנר מנקודת המבט שלו. היי ליאם, מה שלומך? ברוך השם, היה אחד. ברוך השם. אז לשאלה ראשונה אני כזה אשאל אותך על הרקע שלך. מה הניסיון, איך אתה, מה... טוב, אז קודם כל, אני ליאם, בן 17 מיבנה. נעים מאוד. הרקע, הניסיון זה אהבה למוזיקה. זה הניסיון שלי. אני עושה חפלות, עושה בלגנים, עושה שמח. זהו. האמת שגם דיברת איתי על ניסיון בהקלטות. כן. אני עכשיו עובד על, בעזרת השם, שיר ראשון. באמת? אלבום ראשון שיצא, כן. וואו, מאמין. יש לי חבר בשם אושר, שהוא על קלידים, הגברה, ואנחנו ביחד רצים על חפלות. מאמן. זה אמר קלידן עם הגברה. עושים שמח. אני אתחיל בשאלות הקצת יותר רציניות. למה דווקא בחרת להתעסק במוזיקה מזרחית? מה משך אותך דווקא לזה? את האמת שזה מהיום נולדתי לחפלות, בלגן, לשמח, למזרחית. נולדתי לזה בשכונה שגדלתי, בעיר שגדלתי, ככה זה היה שם. איפה גדלת? בעיר חולון, שכונת אל גיבורים. אז בעצם חולון זה ממש מרכז. אז כשאני דווקא בפודקאסט גם דיברתי על זה, שדווקא
מוזיקה מזרחית יותר מזוהה עם הפריפריה, עם האזורים שהם רחוקים מהמרכז. תל גיבורים בחולון זה כמעט כמו הפריפריה. מה, אותם שכונה מזרחים וזה, זה כזה? כן, כולם, כל השכונה ביחד. אז זה דווקא מזוהה עם המזרח, עם עדות המזרח, ששם זה הילדות, זה החוויה. בדיוק. כשתוציא שירים בעתיד, על איזה נושאים היית רוצה לדבר בשירים שלך? האמת שלא ממש יצא לי לחשוב על זה, אבל מאמין שעל אהבה ישנה, דברים שיושבים על הלב, להוציא לדף ולבחוץ. אז הנה מהמקום הזה, לא היית רוצה נגיד, שאתה אומר הנה יושב על הלב, לא היית רוצה לדבר דווקא על נושאים שהם אולי ביקורת, על אנשים, על החברה, על ממשלה, על משהו, אתה יודע, כאילו להגיד, וואלה, תקשיבו, אתם עושים משהו שהוא לא בסדר, בכל נושא בחיים, לא היית רוצה לדבר על זה? במובן של המוזיקה? כן. נגיד לשיר עכשיו על שיר שמדבר, אתה יודע, על משהו נוקב, משהו קשה. זה כן משהו שהייתי רוצה לעשות, לא בתחום של המוזיקה. באמת? אני כן יישאר בחפלה ובשמח ובמזרחית, אבל בלי קשר למוזיקה גם נדבר על הבנתי, אז אתה אומר כל דבר לחוד. כן. שהז'אנר של המזרחית זה משהו קדוש, משהו של שמחה, משהו של לא עכשיו להיות רציניים שם. בדיוק. וזה בדיוק מה שאני מדברת עליו בפודקאסט, שדווקא הז'אנר הזה זה שמחה וחפלות וכיף. ושזה דווקא המוזיקה הזאת הולכת למקום של, אתה יודע, חתונות, שמחה, דברים טובים. כן. כמו שנגיד אני ואתה, אנחנו עובדים ביחד באולם, אנחנו שומעים שם בעיקר מזרחית, שירים טובים, שירים שמחים. כן. אז זה בדיוק מהמקום הזה. שאלת המחקר שלי בפודקאסט היא האם שירי מחאה משפיעים. אז אם מדברים על שירי מזרחית, שאתה שומע אותם, האם זה משפיע עליך? שירי מזרחית משפיעים, עושים טוב על הלב. גם שזה דיכאון, זה עושה שמח. זה המזרחית. מזרחית ביה הייתה רק טוב. אז זה כן משפיע על רגשות. כן. אתה אומר, אבל לא בהכרח על רגשות שמניעים לפעולה. שירי מזרחית זה באים מהלב, מהנשמה. כשאני שר, מרגיש שאני מבטא את עצמי. הכל יוצא מהלב, הכל יוצא מבפנים. שירי מזרחית זה אמת. זה כל האמת שלך יוצאת לבחוץ. ומה לגבי השפעה? היית אומר שזה משפיע על מישהו? עליך, על החברה? שירים מזרחית משפיעים על כולם. זה שירים שמחים, גם שהם דיכאון, הם באים בצורה שמחה ועושים שמח. זה שירים שיוצאים מהלב. זה כל האמת יוצאת החוצה. כשאני שר אני מרגיש שאני מבטא את האמת שלי, ואת הלב שלי. זה השירים מזרחית. מהמם, האמת שזה נכון. דווקא גם דיכאון אתה אומר שזה עושה לך טוב? בעיקר הדיכאון. עושה לך טוב? דיכאון במזרחית זה השמח. באמת? כן. אני יכולה להגיד שאני פחות שומעת, אז אני פחות מבינה, אבל זה יפה. זה יפה לראות שזה ככה, כל הז'אנר, גם אם הוא שמח, גם אם הוא עצוב, זה עושה משהו טוב על הלב. זה השמח שלנו, מזה אנחנו חיים. מזה אתם חיים? בטח. מהמם. טוב, תודה רבה לך ליאם רמים. תודה רבה. וזה היה הפרק האחרון בפודקאסט שלי, זה הזמן להתעורר. דיברנו על הסיבות המרכזיות שבגללן אין הרבה מוזיקת מחאה במוזיקה המזרחית, והעמקנו בנושא ברעיון עם הזמר המתחיל, ליאם רמים. אז תודה רבה לכל מי שהאזין לפרק ולפודקאסט שלי, ואחרי 6 פרקים שבכל אחד מהם ניסיתי להבין, אם מוזיקת מחאה באמת משפיעה, אז התשובה ברורה היא שהמחאה מתחילה מאיתנו. המוזיקה אולי עוזרת לבטא רגשות, אבל כל עוד אנחנו בחרנו לקום, להתנגד, להביע ביקורת, אולי כדי לנסות להשיג עתיד טוב יותר, זה הצעד המשמעותי באמת. התוכנית הופקה במסגרת לימודי הרדיו של מגמת התקשורת בקריית החינוך גינזבורג, יבנה, כאן כל יבנה. ואל תשכחו לעקוב אחרי עמוד הפייסבוק של הפודקאסט שלי. נתראה בפעם הבאה.